יניר מטווח, והפעם נדב מטווח. אנחנו רואים שלום לחבר הכנסת אמיר אוחנה, שלום אדוני. המטווח, שלום, שלום נדב. אנחנו ישר נצלול לסגת החוקים, החבילה הכוללת, מה שנקרא, במערכת המשפט מתרעמים על כך. קץ הדמוקרטיה, איך לא? מה אתה אומר על כל זה? שוב קץ הדמוקרטיה, כל פעם שבא מישהו, פעם זה היה דניאל פרידמן, אחר כך אחרים, ומבקש לערוך תיקונים, לערוך שינויים במערכת המשפט, או במערכת העדינה מאוד של האיזונים בין המערכת המשפטית לרשויות האחרות, אנחנו שומעים שוב את אותה מנטרה, אותה סאגה על מות הדמוקרטיה הישראלית. אתה יכול להבין את זה, חבר הכנסת אוחנה? אני יכול להבין את זה, בוודאי. כי מה שאנחנו אומרים בעצם הוא שהגיע הזמן שבו כדי לשלוט צריך להיבחר. ולא שאפשר לשלוט מבלי להיבחר. אז בוודאי שאנחנו לוקחים מהם את הכוח הזה לשלוט. זה דבר שבוודאי מצער אותם מאוד. אבל אנחנו מאמינים בדמוקרטיה. אנחנו חושבים שמי שצריך להחליט זה הציבור באמצעות נבחריו, ולא מועצת גדולי התורה רק בלי כיפה, שזה מה שיש בבג"ץ. זה אותי גלימות שלא נבחרו על ידי הציבור ושלא יבואו אחת לארבע שנים לבקש ולקבל או לא לקבל את אמונו, אבל הם רוצים לנהל את המדינה. אני חושב שבית המשפט תפקידו לשפוט על פי חוקים קיימים. הוא צריך להיות עצמאי, הוא צריך להיות חזק, אבל הוא גם צריך לדעת את מקומו. תפקידו לא לנהל את המדינה ולא לייצר נורמות ולא לבטל נורמות. חבר הכנסת אוחנה, אתה רוצה להמשיך עם חוק היועמ"שים שקידמת בכנסת העשרים, עבר בקריאה טרומית וראשונה. וראשונה, ועכשיו להמשיך איתו. הוא ייכנס לחבילה הכוללת הזאת? אני מקווה מאוד. אני לא חלק מצוות המסע ומתן הקואליציוני, אז אני לא יודע להגיד לך מה באמת על השולחן, אלא רק כמוך ניזון מפרסומים. ראיתי אותו אי שם בין הפרסומים השונים, אני לא יודע להגיד אם זה באמת חזק בפנים או לא, אבל אני חושב שיש בו כדי להגשים את הדמוקרטיה, כדי לענות אחת ולתמיד על השאלה של מי המילה האחרונה בדמוקרטיה. הכנסת הלכה לבחירות, נתניהו הודיע על בחירות יחסית מוקדם כמה חודשים לפני המועד המקורי, ואנחנו רואים שהקואליציה מתהווה, הולכת להיות בדיוק אותה קואליציה, עם אותם בעיות שבגללה התפרקה. השבוע חבר הכנסת ליברמן, יושב ראש ישראל ביתנו, מציב קווים אדומים, ולא חושש לשבת באופוזיציה. יש איזה תרחיש אחר שהליכוד אולי מנסה לבנות ב-14 יום הקרובים? אני מעריך שכמו בכל מסע ומתן, כשבתחילתו הגורמים השונים מטפסים על הצמרות הכי גבוהות של העצים הכי גבוהים שהם יכולים למצוא בסביבה, כדי מה? כדי למקסם בסופו של דבר את ההישגים שלהם בסוף המסע ומתן, אבל כולם מבינים שהם לא יישארו על הצמרות. כולם מבינים שהם יצטרכו לרדת ולהתפשר, זו טבעה של קואליציה. זאת אומרת, אנחנו נראה ביום של השבעת הממשלה, בשעות האחרונות. בשעות האחרונות, בשעה לפני, אנחנו נראים שנסגרים התיקים. כן, כך היה גם בממשלה הקודמת. כך היה בעבר, וכך לדעתי זה יקרה גם בעתיד. וזה לא משנה, אגב, אם יקצבו שבועיים, או חודשיים, או חצי שנה להרכבת הקואליציה, זה ייסגר בשעות האחרונות. וכך זה יקרה גם הפעם, זה ייסגר. זה ייסגר כן. במתכונת הזאת. זה ייסגר. כולם ישבו ביחד שוב פעם. כן. ליברמן, חרדים. כך אני מעריך, כן. ואתה תקבל תפקיד? תפקיד אני אקבל, אבל בממשלה, אני לא יודע איזה. בממשלה. זו שאלה שאין לי תשובה אליה. אני מקווה שכן, אבל אני לא יודע להגיד לך. מה משרת ליבך? שר התקשורת. אני חושב שתפקיד שר התקשורת זה התפקיד שאני יכול... וכי למה? אני אגיד לך למה. כי מבין כל השרים שהם תפקידים ראשונים של שרים, כי הרי אני לא מתמודד על שר החוץ או הביטחון או האוצר. מבין כל התפקידים הראשונים לשרים, זה נראה לי התפקיד הכי מעניין, ושיש בו הכי הרבה מה לעשות. מה תרצה לקדם בתור שר התקשורת? תראה, אמרתי, אגב, לא אמרתי את זה עכשיו, אמרתי את זה כבר ב-2016, כשהיו את הדיונים לגבי התאגיד, תאגיד או רשות השידור. ואני אמרתי, אולי לא זה ולא זה. אולי צריך לחשוב מחדש על כל הרעיון הזה של שידור ציבורי, שבא לעולם בבריטניה שאחרי מלחמת העולם הראשונה. אז בחלוף כמעט 100 שנים, אני חושב שאולי יש לנו מספיק מידע, מספיק תקשורת מגיעה אלינו, גם בערוצים הרבים, ברדיו ובטלוויזיה, בעיתונים, וגם כמובן באינטרנט, הפייסבוק, היוטיוב, בטוויטר. אנחנו לא צמאים לקבל מידע, יש לנו עודף מידע. ולכן אני לא חושב שיש הצדקה עדיין לאותו מודל של שידור ציבורי, שאולי הייתה לו הצדקה לפני 100 שנה, בטח לא בתקציב עתק של 750 מיליון שח,
אני יכול לחשוב על הרבה דברים יותר טובים לעשות עם הכסף הזה, כמו? בראש ובראשונה, להשאיר אותם בכיסיהם של האזרחים. זאת אומרת, זה כסף שמגיע מהאזרחים, תשאירו את זה אצל האזרחים, שיוכלו לבחור מה לעשות עם הכסף שלהם, הרי האזרחים בוחרים בשלט מה הם רוצים לראות. זה בדרך כלל לא ערוץ השידור הציבורי, אלא בדרך כלל ערוצים אחרים. ולכן אני חושב שמוטב להשאיר את הבחירה בידי האזרח, ואני לא הייתי רוצה פחות תקשורת, נהפוך הוא, אני רוצה יותר תקשורת, כי לצד זה אני רוצה גם להוריד את הרגולציה, להוריד את הבירוקרטיה, ולאפשר ליותר שחקנים להיכנס למגרש. אז ברשות הציבורית, בתאגיד כאן, בימים אלו עובדים על האירוויזיון, שיהיה ביום שבת הקרובה. איפה האירוויזיון ישדר אם לא יהיה את אותו תאגיד? אני מניח שיש עוד הרבה סוגיות שיצטרכו לתת להם מענה, אבל... אנחנו עדיין בחגיגה בפסטיבל האירוויזיון, אתה תל אביב. אבל זה יקרה רק אחרי שנשב על המדוכה, נדון, נשמע את הבעיות, נשמע את הפתרונות, ונקבל החלטות, לא כלאחר יד ובשליפה מהשרוול, אלא באמת בצורה יותר יסודית. חבר הכנסת אמיר אוחנה, תודה רבה לך. תודה נדב, ותודה לצופים.